אין להם טעם, צבע או ריח, ולרוב הם ממש שקופים בשבילנו. הם מכסים יותר מ-70% מכדור הארץ, במחזור מהאוקיינוסים והנהרות, לעננים ובחזרה. הם אפילו מהווים כ-60% מהגוף שלנו. עם כל המים האלה סביבנו ובתוכנו, קל להתייחס לנוכחותם כמובנת מאליה, אבל בשאר מערכת השמש, כמעט בלתי אפשרי למצוא מים נוזליים. אז איך הגיע לכוכב הלכת שלנו כל כך הרבה מהחומר הזה, ומאיפה הוא הגיע? כמו שאתם בטח יודעים, מולקולת מים מורכבת משני חלקים בסיסיים. מימן, האלמנט הפשוט ביותר, קיים כמעט מאז תחילת היקום. החמצן הופיע כמה מאות מיליוני שנים מאוחר יותר, אחרי שהחלו להיווצר כוכבים. הלחץ העצום במרכז הכבשנים הלוהטים האלה היה כל כך גדול. עד שהוא גרם לכך שאטומי המימן הותחו יחד ויצרו הליום. ואז ההליום הותח ויצר אלמנטים כבדים יותר, כמו בריליום, פחמן וחמצן, בתהליך שנקרא נוקליאוסינתזה. בסופו של דבר, כשהכוכבים קרסו והתפוצצו לסופרנובה, האלמנטים החדשים האלה הופצו ברחבי היקום והתחברו לתרכובות חדשות, כמו ה-H2O שאנו מכירים. מולקולות המים האלו היו נוכחות בענן האבק שיצר את מערכת השמש שלנו, ועוד מהן התנגשו בכוכב הלכת שלנו לאחר שהוא נוצר, אך הנה שאלה גדולה שאין לנו תשובה עליה, כמה מים הגיעו לכדור הארץ? ומתי? אם, כמו שתיאוריה אחת אומרת, כמויות קטנות יחסית של מים היו על כדור הארץ כשהסלע נוצר, הטמפרטורות הגבוהות והיעדר האטמוספירה היו גורמים להם להתאדות בחזרה לחלל. המים לא היו יכולים להישאר על כוכב הלכת עד מאות מיליוני שנים מאוחר יותר, כשהאטמוספירה שלנו נוצרה דרך תהליך שנקרא פליטת גזים. הדבר התרחש כשהסלע המותח בליבת כדור הארץ שחרר גזים געשיים אל פני השטח, ויצר שכבה שיכלה ללכוד מים בורחים. אז איך המים חזרו לכוכב הלכת? מדענים חשדו זמן רב, שהרבה מהמים הובאו על ידי שביטים נושאי קרח. או שסביר יותר שאלה היו אסטרואידים שהפציצו את כדור הארץ במשך מיליוני שנים. מחקרים חדשים מקשים על התיאוריה הזו. על ידי חקר מטאוריטים קונטריטים פחמניים שנוצרו מעט לאחר לידת מערכת השמש שלנו, מדענים מצאו שלא רק שהם הכילו מים, אלא שההרכב הכימי של המינרלים שלהם מתאים לסלעים על כדור הארץ ולדוגמיות מאסטרואיד שנוצר באותו הזמן שבו נוצר כוכב הלכת שלנו. ממצאים אלה מצביעים על כך שייתכן שכדור הארץ סבר כמות משמעותית של מים בשלב מוקדם, והם יכלו להישאר במקומם למרות המחסור באטמוספירה, אך ייתכן שאסטרואידים הביאו עוד לאורך העידנים. אם יתברר שזה נכון, ייתכן שהחיים נוצרו מוקדם בהרבה משחשבנו. אז אנחנו עדיין לא בטוחים אם המים על כדור הארץ הגיעו מהיווצרותו המקורית, מהתנגשויות מאוחרות יותר, או מאיזשהו שילוב בין השניים. בכל אופן, המים שזורמים במקלחות, בברזיות ובברזים שלנו לא הגיעו רק מאגם ונהר קרובים. הם עברו קודם מסע קוסמי וכאוטי שהביא אותם לכאן. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאינכם יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.